שלום לכם. אחת התוספות הקונטרסטיות או הנגדיות, המנוגדות לבשר טוב, זה דווקא משהו שהוא מתוק, חמוץ, בקיצור רוטב בלסמי. אבל הבעיה היא זה להשיג, או יותר נכון להשקיע בחומץ בלסמי מעולה ומאוד יקר, יותר מבקבוקי יין טובים. ולכן מה שאני עשיתי, אני צמצמתי בקבוקי יין וקיבלתי יין מצומצם, וכמובן גם קניתי בקבוק של חומץ בלסמי של עיר ידועה באיטליה, שכמעט הכל בא משם, אולי, וצמצמתי אותו ביחד עם עוד שני בקבוקי יין דום. סופו של דבר אני קורא לזה קיבלתי זפת. אבל רק רוטב כזה קצת משעמם, אז מה שאני עושה, אני לוקח בצל אדום, חותך אותו לשמיניות עם מרגרינה, לצערי חמאה עדיף אמנם, לא שמן. ואחרי שהבצל יתרכך, אני אצוק עליו גם מרוטב היין, גם מרוטב הבלסמי המצומצם, ונעשה מרקחת תמוית ריבה שתשמש כתוספת חביבה ל... כן, קוראים לזה פריים ריב. לא ראית? הנה. פריים ריב קילומאה, שגם אותו אני אעשה יותר מאוחר, נכין אותו בתנור, כן, נדבר על זה, ויהיה טעים לדרך. נתחיל להעמיס את הבצל. אני לא רוצה לתגן אותו, אני רוצה לדוק אותו ולקח אותו מהר, כי בצל אדום רגול, או איך שנקרא לו, נהרס מהר מאוד. זה לא בצל לבן שבגלל הסוכרים שלו הוא משמר את עצמו טוב יותר. לעבוד ונמשיך. נבקר את הבצל שלנו, מתחיל להתרכך, משנה צבע, כמו שאמרתי, לא לטגן אותה. זה אומר לנקות קירות שאנחנו עובדים עם כלים אלומיניום. ההסבר לזה, כבר נתתי פעם, אתם יודעים, יאללה, על רגל אחת. אלומיניום יש לו מוליכות חום מעולה. זה אומר שאם אני מחמם באמצע, החום בורח לזדים כל הזמן. בורח. אני מחמם, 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 בורח לזדים. הקירות יותר חמים מאשר המרכז, בדוק. ולכן, כשמשהו נדבק לדופן, הוא יישרף מהר יותר מאשר המרכז, שיש בו גם נוזלים. הנה ככה כאן הזאת, צריך כל פעם לנקות את הקירות. יפה. עכשיו לגבי הרטבים. יש לי פה זפת. אופס. לא, זה בלסמי מצומצם שנשאר לי. מהבקבוקון הזה, כמו שאמרתי, היו שני בקבוקי יין, בקבוק אחד של חומץ בלסמי. כאן יש לי רוטב יין מצומצם. אוקיי, פה היו שלושה בקבוקים. כשאני אומר רוטב יין מצומצם, זה אומר ציפורן וכוכב אניס ופלפל אנגלי ופלפל שחור ומקלות וניל, כל טוב. ואז אני מצמצם אותו על חום נמוך. עכשיו, בשביל להוציא את הזפת החוצה, יש לי בעיה, לכן אני אצוק בתוך הבקבוק נעת. זהו, נכניס אותו למיקרו, נחמם אותו, ואז אפשר יהיה להוציא החוצה את מטעמיו. בינתיים, זהו, יש פה משקע, רואים? משקע, לא נוגע בו.
אש הכי נמוכה, חום הכי נמוך, הריח פשוט כבר מתחיל להיות מדהים. טוב, חלפה לה דקה, הבקבוקון שלי מכוסה. כשאתם מנערים להרחיק מהפנים שלכם כי נוצר לחץ, ועלול להינתז לכם על הפנים. הופה. ניצוק את חולת הבקבוקון. יצא הכל? יפה. אוקיי? בק. זהו. ניתן לזה להצטמצם, להתבשל, ונקבל מרקחת בצל סגול עם רוטב מצומצם של יין ובלסמי. אוקיי, עלה לי רעיון לראש לעשות משהו ששנים לא עשיתי. זה נקרא שום ברוטב יין. אחד הדברים היותר טעימים שהם נלווים לבשר, לא, הם נלווים למשקה חריף. כן, כן. קונטרסט למשקה חריף. טוב, היות ואני לא שותה כרגע, אז אני אשים את השום ביחד עם הבצלי. חום מאוד נמוך, להבה מאוד נמוכה. זהו, ואז ישתור בית שייסרים. השום יעזור לכם הרבה. זהו, ניתן לזה לאט לאט להצטמצם. כאשר עושים שום, שום ברוטב יין, כן, זה נמצא גם בערוץ שלי, לא מקלפים את השום, שוטפים אותו רק, לא מקלפים אותו, ובבישול, בצמצום של הבקבוקי יין, שמים גם אדום, גם לבן, גם טימין, גם וגם וגם, תוכל לראות את זה שם. השום שלנו עדיין לא התרכך, זמנו איתו, וכמובן גם הבצל. זה דבר שנקרא חשיבה מתפתחת. אני תמה אם לא להוסיף טימין שגדל אצלי בעציץ, אני חושב שאני אעשה כן, זה יתרום מאוד מאוד לטעם, ונגיע בסופו של דבר, מה שלא חשבתי בהתחלה, לשום ברוטב יין. אבל משובח יותר, כי יש לנו פה בלסמי מצומצם. זהו, יש לי פה את הטימין, נפזר אותו ככה. ביקור בשום נחמד, נטעום את הנוזל. כן, חמצמץ. נשים לפה סוכר וזהו, כי מבחינת טיבול אחר הוא מעולה. כמו שאמרתי, כל תוכנית בסיס לשינויים, אני אוסיף פה סילן. עוד טיפה וזהו. נפלא. תקראו טוב טוב מה כתוב על התווית של הסילן, כדי שלא תפגשו עם כל מיני אי במיניהו. זהו. אני רוצה להמשיך להתבשל.